גב, תן לי תור רגע. Room 105 Productions. עצות וחמשירים, אולי לפתוח חדרים, שיחות עמוקות, שיחות של הנפש בלילה. תמיד עוזר לחניכים שכבר הלכו המדריכים, רודף אחרי מי שעולה ללמעלה. לא יבואו לילות שקטים, אני מבטיח. לא יבואו לילות שקטים, גם בשעות החשוכות של הלילה. תמיד יהיה התקף שבא ומזכיר לך ללכת לישון. חדר 104, שישי ניר ישחק והתחנך בחסור, עם פליז מדוגם, משקפיים וקוקו. תמיד ביום ישן, בלילה הוא נותן בראש, מקשיב לכולם, גם לאילי וצרויה, נותן את הלב וגם את הנשמה. הוא מתמודד עם רעשים וגם עם חדר צלים, תמונות של נזק עם נרות במקלחת. כל לילה השכבה יושבים וצועקים בספסלים, נו תרדו למקלט כבר כוס רבק. לא יבואו לילות שקטים, אני מבטיח. לא יבואו לילות שקטים, גם בשעות החשוכות של הלילה. תמיד יהיה התקף שבא ומזכיר לך ללכת לישון. חדר 104, שישי ניר ישחק והתחנך בחסור, עם פליז מדוגם, משקפיים וקוקו. תמיד ביום ישן, בלילה הוא נותן בראש, מקשיב לכולם, גם לרובי ונקב, נותן את הלב וגם את הנשמה. את הנשמה. עם פליז מדוגם, משקפיים וקוקו. תמיד ביום ישן, בלילה הוא נותן בראש, מקשיב לכולם, גם לנוגה ושחר, נותן את הלב וגם את הנשמה.